הבוקר נולדה במצב טוב, התינוקת שעמדה במרכז הדיון הציבורי בשבועות האחרונים. זו תינוקת מאוד מיוחדת שעברה לפני כמה שבועות הליך תוך רחמי. בתור עוברית אנחנו עשינו צנתור לתינוקת הזאת בגלל שהיה לה מום לב מאוד מאוד קשה. זה צנתור מאוד מורכב שנעשה פעמים אך בודדות בארץ. ואנחנו מאוד שמחים שזה עבר בהצלחה. האמא הצליחה לסיים את ההיריון וללדת את התינוקת במועד. אנחנו עוד בודקים את התינוקת, הדרך עוד ארוכה, היא תזדקק לעוד פרוצדורות, אבל כרגע היא הגיעה למועד, נולדה במצב טוב, היא ורודה, היא חיונית, ואנחנו פה ממשיכים את הדרך איתה.